שלום. נעשה נחליאלי. עכשיו, כדי שלעשות את היצירה, אני קודם ציירתי כפי שהיא נראית אמיתי. ואז הבנתי שיש לה זנב בצבע שחור מאוד כהה, והנוצות כמעט בצורת הריבוע. יש לה כמו כובע כזה בצבע שחור, ויש לה גם עניבה, כאילו עניבה, ועל הכנפיים ועל הבטן יש קצת פסים כאלה שחור ולבן. אז כדי שלעשות את היצירה, שזה הרבה יותר קל מהציור אמיתי, אנחנו נכין קודם כל עיגול. אנחנו ניקח דף לבן, כי אין לנו פה הרבה, מה הרבה לסבוע, אנחנו ניקח דף לבן, בעזרת הצלחת חד פעמית אנחנו נעשה עיגול, ואז נגזור אותו מהר. זאת ההתחלה. ואז גוזרים. אחרי שאנחנו גוזרים, לא צריך להיות ממש ממש מדויק, כי לציפור שלנו יש את הנוצות, והנוצות הן לא ממש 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 ישירות. אחרי שעשינו עיגול, אנחנו צריכים לדעת איפה אמצע של עיגול. איך אנחנו נדע? נקפל באמצע. כך אנחנו נדע איך אנחנו גוזרים. אנחנו גוזרים עכשיו עד המרכז עיגול. עכשיו מקפלים את זה. זה יהיה כנף שלנו, הנה, זה יהיה כנף. עכשיו, ופה אנחנו צריכים ראש, אז אנחנו קצת נעגל את העיגול, ואז נגזור. יצא לנו ראש. עכשיו, הכי כיף זה לצבוע. הנה, כדי שיראו את זה טוב טוב טוב, אני אשים עליה שחור. הנה ככה. פה קודם כל אמרנו ככה, יש לנו כובע. זה ממש ממש בצבע שחור. יש לנו על הכנפיים קשת, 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 ויש לנו קצת פסים שחורים, ואז רוב הרגע אנחנו לא נוגעים. יש לנו פה כמו עניבה, גם בצבע שחור, ויש לנו פה כנף, שזה גם עם הפסים, קשת, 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 וזה אנחנו צובעים בשחור, ויש עוד פס, שזה גם שחור, ואז גם צובעים. צבענו, צבענו, הנה, אפשר קצת להמשיך לפה, ככה. עכשיו, עין, עין בצבע שחור, ויש מסביב גם קצת כזה צבע, שזה ממש ממש... עכשיו, פה אנחנו מציירים משולש. כי יש שם, לנחליאלי האמיתי, יש קצת גם צבע שחור ליד המקור. מי שרוצה, אפשר קצת להוסיף עיפרון, כי בסך הכל הנחליאלי זה לא בצבע לבן, זה בצבע אפור כזה. אז אפשר בעיפרון להוסיף קצת אפור. לא בכל מקום, אבל קצת. עכשיו, ואמרתי לכם, שמה שמאפיין את ה... נחליאלי זה גם זנב שהוא כמעט בצורות ריבועיות כאלה. אז הכנתי שתי פסים שחורים, מקפלת אותם, ואז עכשיו אני מכניסה את זה פה, ככה, הנה, ואז אפשר להדק. אחרי שאני הכנסתי את הרצועות שחורות פה, אני מהדקת. הנה, עכשיו כמעט מוכן. כדי שלהדביק אני הופכת, שמה דבק רק מסביב, לא צריך יותר מדי ולא לכל השטח, ואני שמה דבק, ואז מדביקה על הרקע. מכיוון שהציפור הוא אמנם לבן, כזה אפור ושחור, אני בחרתי צבע כתום, שזה גם מזכיר לנו סתיו. הנה, הדבקתי. יש כנף, יש זנב. עכשיו מה חסר? חסר מקור. ואז אני צריכה לצייר את המקור. אני ממשיכה. כבר עשיתי פה ריבוע כזה, משולש, סליחה. ואז אני פה מוסיפה מקור, ואז צובעת את המקור בצבע שחור. הנה מקור, יש פה קצת כזה צבע, הנה ככה, בא לי קצת להדגיש, ואז רגליים. אחד, שתיים. מסביב אני יכולה לצייר קצת דשא. וגשם, גשם אפשר כבר לעשות בצבע כחול, כי בסך הכל נחליאלי זה ציפור שאנחנו יכולים לפגש איתה רק בסתיו. הנה, יצא לנו נחליאלי חמוד, ויש גם לנו פה שהכנתי לפני. ככה אנחנו יכולים לסיים ולעשות יצירה הקלה מאוד הזאת,
ותשימו לייק ושתפו. להתראות.